כן, אני לא הכנתי נאום זכייה מפני שלא סברתי שאני אזכה. הסתפקתי בהחלט בלהיות אחת מהחמישה, וגם הפתיע אותי מאוד. הספר שלי הגיע קצת לפני הקמפיין של מיטו, כנראה לא במקרה באמת, כי יש דברים שעכשיו מותר להגיד אותם, ושלאישה מותר להיות, שאי אפשר היה להיות קודם, כי מהפכה פמיניסטית הייתה, והיא הייתה אפקטיבית ללא כל ספק, בהרבה מאוד תחומים. יש תחום אחד שבו היא נשארה קצת לא אפויה טוב, וזה התחום של איך אישה ניצבת בעולם בהיבט המיני של הקיום שלה. כי בהיבט המיני אנחנו נשארנו קצת מבולבלות, כאילו אנחנו צריכות להמשיך להיות מרלין מונרו, גם אם אנחנו עושות מלא כסף ומאוד קומפטנטיות בתחומים אחרים. אז עכשיו אני מקווה שתרמתי משהו גם לאיזה טיפוס אחר של להיות אישה מינית בעולם.